שלום שלום. אלבום של אפטה. אנחנו בהתחלה נייצר אלבום, נלך לאפטה מקדוק, אלבומס, נלחץ פה מצד ימין על New, נפתח אלבום חדש 01-2013 ונאשר אותו. עכשיו נכניס לתוכו תמונות, הולכים ללשונית Images, ב-Images אני לוחץ על New, כי אני מכניס תמונות חדשות, בוחר את שם האלבום שלתוכו אני רוצה להכניס, לוחץ על Upload, בוחר את התמונות שאני רוצה להעלות, אני צריך שהגודל שלהם לא יהיה גדול יותר ממגה-בייט אחד, each having maximum of 1 מגה-בייט, התמונות אסור שיעלו על מגה-בייט אחד כל תמונה, רצוי הרבה פחות מזה. סימנתי את התמונות שאני רוצה להעלות, לוחץ על Open, הן מתמלאות כאן בצד. רואים, יש תמונות של 66K, תמונות של 55, ויש פה גם תמונות של 370K. אחרי שכל התמונות עלו, אני לוחץ למעלה על Save, וקיבלתי פה הודעת Save. אני אלך לאתר, אני אראה איך זה נראה. הולך לאתר, לוחץ כאן, הנה התיקייה אלבום, 01-2013, נכנס, והכל מהמם. בהצלחה.